אציל עכשיו, מחפש את שוטברן בסיבוב, לוקח את זה יונתן שוטברן עם שלושה גדולה. עכשיו איפשהו צריך את הטיימאוט, אין לו טיימאוט. מי ייקח אחריות עכשיו בהרצליה? דונלדסון מקבל, זורק, זה לא נכנס, והפועל תל אביב משיגה כאן ניצחון אדיר משלושה גדולה של שוטברן. איזו שאגה כאן של הקהל של הפועל, ייגמר הכל קרוב לוודאי גם כן. ארז אדלשטיין ניגש לצד של הרצליה שככה מחמיץ פנים. מי יציל את נהריה עכשיו? דאגלס לשלוש, הכדור הזה בחוץ, על הריבאונד ברבר, שש שניות על השעון, ברבר לשולדברנד, שולדברנד לניצחון, שולדברנד! איזה סל של יונתן שולדברנד! עירוני נהריה 83, להרצליה 82, החיבוקים שם מתחילים. חמש שניות, בן שימול נותן לבריימו, בריימו עם החדירה, מוציא לשולדברנד לשלשה על הבאזר! שולדברנד! שולח את הרצליה לליגה הלאומית! איזה רגע! איזה רגע! השופטים רוצים לראות את זה פעם נוספת.